שלום ושבוע טוב לכולם, אני יובל דוידור ואנחנו נפגשים לגלות למה אנחנו מסתבכים בצמתי קבלת החלטות. ובעיקר, כיצד נשכיל לשמוע את הקול הפנימי האותנטי שלנו, שנפעל מתוך בהירות וביטחון פנימיים, על מנת שלא נסתכל אחורה ונגלה רגשות חרטה או רגשות פספוס או אכזבה. על הפרק היום, קבלת החלטות מנקודת מבטה של הקבלה, ושל האורח שלנו היום, הרב אברהם מרדכי גוטליב, תלמידו של הרב ברוך שלום הלוי אשלג. הרב גוטליב, תודה שאתה כאן, תודה שהסכמת לפנות את הזמן ולשתף אותנו בידיעותיך ובעיקר באינטגרציה של הדברים. ואנחנו נשוחח על איך אנחנו עם הקול הפנימי שלנו, איך אנחנו מוצאים אותו, האם אנחנו תמיד יכולים לשמוע אותו, על רעשי הרקע, על המלכודות שבוחשים לנו בראש ומעמידים אותנו במבחן, וכיצד נוכל לאמן את עצמנו לשמוע טוב יותר את הקול הפנימי האותנטי שלנו. להרגשתי, אתה בראש ובראשונה מורה ומחנך בכל רמ"ח איבריך, איש אמונה מוצקה שרואה את הרוחני כעיקר על פני הגשמי. הייתי מכנה אותך פעיל חברתי, שפועל נמרצות לשלב תקומה לעם ולחברה שאנחנו בה, דרך הבנה עמוקה של חשיבות, הכלה, של עומק רוחני, של סובלנות וכבוד בין בני אדם. אז הייתי רוצה לפתוח ולשאול אותך, אם אתה יכול לזהות איזושהי מיומנות חיים מיוחדת, שמאוד מאפיינת או מייחדת אותך, שאתה גאה בה, ושתף אותנו, שקצת נכיר את אברהם האדם הפרטי. כן. המילים שאתה אמרת, דבר שאני גאה בו, זה לא עניין של גאה, כי בדרך כלל אנשים מקשרים את המילה גאה לאיזושהי מיומנות, כמו שאתה אומר. נגיד לשחק כדורסל טוב. כן. אוקיי. אז הדברים הללו הם באמת כוחו ופועלו של אדם. בשביל לשחק כדורסל טוב, אתה צריך להתאמן הרבה וכו'. עכשיו כאן, המיומנות הגדולה, והדבר החשוב ביותר בחיים שלי זה הקשר עם הבורא. זה אומר שאני למשל זכיתי להוציא לאור עולם יותר מ-40 ספרים, ואני נותן שיעורים ברחבי הארץ. עכשיו מכאן אני נוסע לזיכרון יעקב, ומשם לקריית טבעון, אבל משום מה, אז אני לא גאה בכל הדברים האלה. זאת אומרת, זה לא הטופ של החיים שלי, אלא הטופ של החיים שלי זה ההצלחה לתקשר עם ריבון כל המעשים ואדון כל הנשמות, שאני חושב שזה הדבר המיוחד ביותר שיצור אנושי יכול לחוות ולחתור אליו. נהדר. אבל יש הרבה מאוד אנשים ששואפים את השאיפה הזאת. זאת אומרת, הם קמים בבוקר והם אומרים, זה מה שאני מקווה שיצלח לי היום. אז אם אתה יכול לשתף אותנו, מה זה אומר, מבחינתך, אולי אפילו איזשהו סיפור שתמחיש למאזינים, מה זה להרגיש שאנחנו שירתנו, או שאתה מרגיש ששירתת כראוי את הקדוש ברוך הוא. אז אני מתמקד במה שאתה הרגע אמרת, כן. שיש הרבה אנשים שהם קמים בבוקר והם אומרים לעצמם, זה מה שהייתי רוצה להשיג היום הזה, ואז אני מדריך את עצמי ואת האנשים להבין שזה מה שאני מאחל לעצמי להשיג ביום הזה, זה בעצמו הבורא. אוקיי. זאת אומרת, הפסוק אומר, טרם יקראו ואני אענה. עוד הם מדברים ואני אשמע. זאת אומרת שרוב בני האדם לא מבינים את התקשורת עם הבורא, הם חושבים שהם מבקשים משהו מהבורא, ואז הם מחכים שהדבר יתקיים. והם לא מבינים שזה שהם מבקשים משהו מהבורא, זה אומר שזה כבר יתקיים. את זה רוב בני האדם לא קולטים. אוקיי. זאת אומרת, הקבלה מדריכה אותנו בביטחון גמור,
שהכוח האלוקי מעורב לחלוטין בתוך התודעה שלך, והוא יוזם את הרצונות ואת המחשבות שלך, הוא יוזם את השאלות ואת התשובות. עכשיו אנחנו כאילו אנחנו נושאים את הבורא, כל אחד ואחד יש לו תכונות אישיות, אינדיבידואליות, מיוחדות שלו, אז ממילא הוא נושא את הבורא בצורה אחרת, אבל כאן צריך לקלוט שברגע שאני קם בבוקר ואני אומר, היום הזה הייתי רוצה להיות מחובר עם הבורא, זה כבר הבורא. זה בעצמו הבורא. הבורא הוא זה שמכניס לך את הגעגועים אליו. אוקיי. ואם אתה קולט את זה, אז מיד אתה צריך לעשות פעולה מאוד מאוד משמעותית. להודות לו. להודות לו על זה שהוא הכניס לך געגועים כאלה. כי זה לא מובן מאליו, ולפי דעתי רוב האנושות לא שם. אז ממילא צריך להודות תודעה גדולה על הדבר הזה. מה ההודעה עושה? ההודעה זה דבר מאוד משמעותי. מה היא עושה? האלוקים עצמו הוא בלתי משתנה. הוא אנרגיה אינסופית, אבסולוטית, של נתינה ושל אהבה. זה דומה קצת כמו החשמל שיש לנו בצינורות, החשמל זורם כל הזמן, והוא לא משתנה. אתה יכול לחבר אליו מה שאתה רוצה, אז לפי הכלים שאתה מחבר, ככה זה יוצא לפועל. אבל החשמל לא משתנה אם אתה מחבר אליו כלי כזה או כלי אחר. אז אותו דבר גם פה. זאת אומרת, האדם צריך לדאוג לחבר את עצמו לכוח הזה. אוקיי, אבל זה מדבר על הכוונת על שלנו בחיים. כן. אם אנחנו יכולים לקחת את זה לצומת החלטה, אנחנו עושים המון כאלה כל יום, אז אני לא מדבר על הרבה החלטות של אם ההגה קצת שמאלה או קצת ימינה, או איזה חלב להכניס לקפה, אבל אנחנו עושים החלטות, וחלק מההחלטות האלה לא קל לנו איתם. כן. בוא ניקח את זה עכשיו לצומת קבלת החלטות. כן. אדם... אבל רק רציתי לסיים כן. את דבריי. כשאדם מודה, אז ההודעה שהוא מודה, היא מכריחה אותו להסתכל על מה שהוא מקבל. פעולת ההודעה מכריחה אותי... לרשום את זה בגוף? לרשום את זה בתודעה שלי. כן. זה בשפה של חוקרי קבלת החלטות, פסיכולוגיה התנהגותית וכדומה, זה מאוד מהדהד לי עם העניין הזה של רעשי רקע. אני שם לב יותר, איכשהו הפרעות או רעשי רקע נהיים יותר שקטים. נכון. זה ההישג. נכון. עכשיו לגבי קבלת החלטות. אנחנו מוזנים, גם בילדותנו, גם בבגרותנו, על ידי ספר חוקים. הספר החוקים הזה נקרא תורה ומצוות, והוא מאוד מאוד מתפרט. יש בו אין ספור פרטים. זאת אומרת, הוא נוגע לכל חיי המעשה שלנו, והוא נוגע לכל התקשורות האנושיות שלנו, או גם תקשורות עם הדומם, הצומח והחי. אין תחום שהתורה לא נכנסת אליו, כאשר העניין המרכזי הוא אהבה. זה העניין המרכזי. זאת אומרת, להביא את האדם יותר ויותר למודעות וחשיבות של הזולת. הזולת זה כל מה שהוא זולתי. זה יכול להיות הדוממים, העצים, בעלי חיים, אנשים והאלוקים. כל מה שהוא זולתי. אז כשאתה מדבר על קבלת החלטות, לפעמים ההחלטות נוגעות אל האישית. א',
לפעמים הן נוגעות להרבה אנשים שבאים להתייעץ איתי. לא, רגע, אבל ברשותך, אם אתה יכול לדבר עליך אישית. ואז החשוב ביותר, עליי, כן, איך אתה, כשאתה פוגש צומת החלטה, או שאתה צריך להחליט, ולבקש ממנו תן לי את כוח ההחלטה. מה אתה חווה, מה קורה לך, איך אתה מתנהל מה זה נכונה, לא נכונה, נכונה, אתה מבין שאתה צריך להחליט עד שקיבלת החלטה ואתה עובר לביצוע. כן, ולא נכונה זה לפי רצוני. או נכונה זה כיוון אלטרואיסטי, לא נכונה זה כיוון אגואיסטי. ואחרי שאני נושא את התפילה הזאת ואת הבקשה הזאת, אז המחשבה הראשונה שאני מקבל, אני מאמין שזאת התשובה, וזה ממנו. וכתוב שאם נשאת את התפילה הזאת, וקיבלת החלטה בצורה כזאת, אז אפילו אם זה נראה מאוד עקום, בסוף אתה תראה שזה ישר מאוד, וזה יביא רווחים גדולים לך ולסביבה. ואם לא קיבלת, אם לא נשאת את התפילה הזאת, אלא קיבלת אותה סתם מתוך עצמך, בלי להתחבר עם העניין האלוקי, אלא סתם מתוך עצמך, אז אפילו אם זה נראה ישר מאוד, בסופו של דבר זה יסתבך. יש לך דוגמה שאתה יכול להיזכר על החלטה כזאת שהייתה קשורה אליך, או קשורה למישהו שבא להתייעץ איתך, התחברת למשהו שנראה על פניו עקום, וכולם מסתכלים מסביב, ואומרים, מה ככה? כן, רק רציתי להוסיף, שמכיוון שאנחנו מחוברים כל ימי חיינו, לספר החוקים הזה שנקרא תורה ומצוות, וזה לא רק הכללות של התורה ומצוות, אלא יש שם פרטים שנוגעים להנחיות פרטניות של צורות התנהגות וכו' וכו'. אז באופן טבעי, זה כפוף לזה, כלומר, בדרך כלל ההחלטות שאני מקבל אחרי התפילה שאני נושא, הן קשורות לספר החוקים הזה. הן לא תלושות ממנו. Okay. זה הערה. עכשיו סיפור אישי. היו לי 2 תלמידות שהן היו לסביות, והם גרו ביחד ברמת השרון, והם התחברו לשיעורים שלי והתחילו לעשות כל מיני צעדים בנידון, כמו מזוזות בבית, הכשירו את המטבח, והיו עסוקות יותר ויותר בלימודים פנימיים. והם עשו חתונה רעבתנית, וביקשו ממני לבוא ולברך אותם. ואני אמרתי להם לעשות חופה וקידושים אני לא יכול, כי אין דבר כזה בתורה. אז אני לא אעשה כזה דבר. אז הם אמרו, טוב, אז רק תבוא ותאחל לנו בהצלחה. ואז עשיתי את התהליך הזה שאמרתי, וזה לא היה קל, מפני שזה נגד כל הנורמות, שאדם חרדי ילך לדבר כזה, כן. זה פיצוץ אדיר. גם בתוך המשפחה, גם מחוץ למשפחה. ובסופו של דבר אני החלטתי שאני הולך. כי זו הייתה התשובה. כן. אוקיי. בתשובה גם היה לך את הסיבה למה, או פשוט ראית את התוצאה של אני שם, אני מברך? כן, היה לי הסבר למה. אוקיי. היה לי הסבר למה. ההסבר הפשוט הוא שאני רציתי להראות את הפן האמיתי של היהדות, כי אני מחונך מקטנות על ידי חוכמת הקבלה, ולמדתי גם בישיבה רגילה לגמרי נורמטיבית בעולם החרדי, וגדלתי בבני ברק. ככה שראיתי את הפער העצום בין תפיסת היהדות לפי חוכמת הקבלה, לבין תפיסת היהדות לפי חרדי סטנדרטי. והפער הוא עצום של שנות אור. ואני אמרתי לעצמי שאני רוצה
להתחיל להביא ולגלות את הפנים האמיתיות של היהדות. כאן, בנקודה הזאת, זה היה עניין של הכלה. להכיל את השונה, וגם אם הוא מוגדר על ידי התורה וההלכה כעובר עבירה, מכל מקום רציתי להראות שעניין של אהבת ישראל צריך להכיל את הכל, וצריך לדלג על כל המשוכות. זה תשובה ללמה. וזה מה שרציתי להדגים. עכשיו, אז עשיתי את זה. אחר כך באמת היה צעקות גדולות, אבל כתוצאה מזה באמת הרבה מאוד אנשים התחילו לקלוט שיש פן אחר ביהדות. אוקיי. וזה מה שרציתי. אני מתחבר. זה היה סבל לא קטן, בגלל שהיו התקפות גדולות מאוד עליי, מהרבה כיוונים, ואני ידעתי לפני זה שזה מה שיהיה, לא שאני כל כך תמים, כן. וגם אנשים עזבו אותי כתוצאה מזה, אבל באו אנשים אחרים, שביחד איתם אני בעזרת השם עוסק יומם ולילה בבניית מודל של הפנים האמיתיות של היהדות. לא רק החיצוניות שיש בעולם החרדי הסטנדרטי, אלא הפנים הפנימיים, הנשמתיים, שאני חושב שזה מה שצריך להאיר לכל כלל ישראל. לעומת הפנים החרדים הרגילים, שמהרבה אספקטים הם דוחים את כלל ישראל. מפחידים את כלל ישראל. האם הקבלה כקבלה, אני לא מאוד בקיא, יש לה איזושהי אמירה או איזשהו גישה או מתודה או הסבר כיצד אנחנו צריכים להתמודד כשאנחנו נמצאים למשל בדילמה, צריך לנהוג כך או לנהוג אחרת. יש הרבה אנשים שנגיד נושאים תפילה, אבל הם לא שומעים את התשובה. והם עדיין בדילמה, כך לנהוג או כך לנהוג, כך לעשות או כך לעשות. כן. האם יש איזושהי הנחיה או איזשהו פרוטוקול שהקבלה באה ואמרה לאנשים, ככה תוכלו להיעזר? זה מה שתעשו כאשר אתם נתקעים ואתם לא יודעים מה לעשות? אני סבור שאדם חילוני רגיל, אם הוא נמצא באיזושהי צומת של החלטות, אז אם זה דבר חיצוני, נקרא לזה, למשל שהוא רוצה אולי להחליף עבודה, והוא חושב האם להישאר בעבודה הנוכחית, או ללכת לעבודה אחרת, אז אני חושב שהוא צריך לשאת תפילה, והוא יקבל את התשובה. הוא יקבל את התשובה. אבל אני הייתי ממליץ לכל אדם, להתקשר לאדם שמונח לגמרי בתורה, איש של תורה, ולשאול אותו מה התורה אומרת. ואחרי שהוא שומע מה התורה אומרת, אז לשאת את התפילה ולבקש מהאלוקים שיורה לו האם במקרה הזה כדאי לו לאמץ את מה שההלכה אומרת, או שכדאי לו לאמץ גישה אחרת. אבל שיהיה לו את שני הצדדים, בכדי שהוא יקבל תשובה על שני הצדדים. זה מה שהייתי ממליץ. כי צריכים להבין שהתורה עצמה, מה שמכונה ההלכה גם, אז הכל נכתב על ידי אנשים מאוד מאוד עליונים. כלומר, אנשים שהם הגיעו לרמות מאוד גבוהות של התנתקות מהאגו, האגו ההרסני, ופיתוח של אהבת אלוקים ואדם. אז הם הגיעו לצורת חיים מאוד מוארת, ותקשור קבוע
עם הבורא, וכשהם כתבו לנו הלכות כאלה ואחרות, זה נכתב מתוך הפרספקטיבה הזאת. זה לא נכתב מתוך פרספקטיבה חיצונית גשמית. זה נכתב מתוך פרספקטיבה עליונה רוחנית. אז לכן כדאי מאוד שיהיה לאדם את הידע הזה. כאילו מה התורה אומרת כאן? יבש. מה הדעה התורתית בשאלה שלי? ואז לשאת את התפילה. אז זה יתרום לו. אוקיי, גם במשהו שהוא באמת מאוד גשמי, נתת דוגמה של כן או לא לעזוב את מקום העבודה, ובו ככה נכניס קצת צבע, זה שהוא מאוד אוהב את האנשים במקום שהוא אוהב, שהוא עובד, מעריך אותם. מסלול ההתפתחות שלו נראה חסום. והנטייה שלו הייתה כל כך נהנה לקום בבוקר ולעבוד עם האנשים האלה באווירה הזאת ובסביבה הזאת. ובסביבה האחרת שלו, מסביבו, וזה לא כך משנה אם זה משפחתו, הוריו, חבריו, כאילו מעגלים סביבו, הוא שומע רמות שונות של ביקורת, או תמצא את הדרך להתקדם, תרוויח יותר כסף, או תתקדם, תתפתח מבחינת האתגרים של המקצוע. והוא נמצא במתח בין, הוא מאוד אוהב את האנשים, אוהב את מקום העבודה, אבל היכולת ההתפתחות שלו חסומה, לבין לבוא ולהגיד, לך להתפתח מקצועית וכדומה. עכשיו, המתח הזה הוא מאוד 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 אישי, או לפחות אני נוטה להרגיש שזה משהו מאוד מאוד אישי. אותה דילמה בדיוק לשני אנשים שונים, ההחלטה הנכונה, אם אפילו אני אלך, כמו שאמרתי, לסוף, ומה האלוקים חושב, תהיה שונה. אותם, כי את הדקויות של הדקויות של הדקויות, של מה זה אומר, שלא לדבר שאנחנו אפילו לא יודעים את העתיד, ואיך הדברים מתגלגלו. אבל אדם הוא פה, הוא לא יודע את העתיד, ושניהם, בשני המצבים, נושאים תפילה, הולכים ומתייעצים. מה הבן אדם שאיתו מתייעצים? ואני יכול לגמרי לקבל אנשים חכמים, בכלל, אנשים שהם מרגישים. נקודת המבט שלהם מאוד מעניינת, אוקיי? אבל כיצד הם יכולים לדייק לבן אדם, ובסוף יש גם את התוספת של השאלה, שנגיד הם אומרים משהו, שהם חושבים שזה הדבר הנכון, הם בטוחים שזה הדבר הנכון, וזה לא הדבר שהלב שלו מרגיש. נגיד אומרים לו, תעזוב את מקום העבודה עם האנשים שאתה כל כך אוהב, או להפך, לא משנה מה הדבר. ואז הוא הולך ומבצע טכנית איזושהי המלצה, אבל הוא לא מחובר אליה פנימית. יש לזה ערך? זה יכול לעבוד במצב כזה? אם הוא לא יתחבר בפנים? רק אם אמרו מסביב, בין אם אנשים קרובים או אנשים חכמים? אני באמת לא הייתי ממליץ להיות כנוע להידודים הסביבתיים. זה לא דרך לקבל החלטות בכלל. כל מיני לחצים סביבתיים, מפני שקבלת ההחלטה צריכה להיות משהו אינטימי ושקט, רגוע. שהאדם יושב עם עצמו ועם האלוקים שבתוכו, ושם הוא מקבל את ההחלטה. עכשיו, זה מאוד מאוד מדויק שתיתכן תשובה שונה לאנשים על אותה שאלה, בגלל שבאמת אנחנו רואים שהשמש מאירה לכל היקום בשווה, אבל כל עץ ועץ מגיב אחרת לשמש לפי תכונתו. השמש היא לא משתנה, אבל הכלים שמקבלים את אור השמש הם שונים. אוקיי. יש סיפור ידוע
שני משפחות רצו להשתדך ביניהם. בן ובת שלו, אז הם ניגשו לרבי מגור. לאחד הוא אמר, תחטוף את זה. לשני הוא אמר, תתרחק מזה כמו מאש. ומדובר על אותו שידוך. על אותה משפחות, לא על אותו שידוך. כי זה גבר ואישה או בעל ואישה אחרים. הזיווגים הם אחרים. לא, הם אותו זיווג. על אותו זוג. על אותו זוג, למשפחה הזאת. זאת הוא אמר, תחטוף את זה, ולזה הוא אמר, תברח כמו מאש. כן. עכשיו הבנתי, סליחה. כן. מעניין. כן. מאוד מעניין. זאת אומרת, ומה ההסבר פה? ההסבר פה זה שבאמת הכל יחסי. כשיורד גשם, אז כל עץ מקבל את זה אחרת. אוקיי. יש עץ שזה ממש מתאים לו, ויש אולי עץ או שיח שזה יהיה יותר מדי בשבילו. הוא צריך כמויות יותר קטנות. אז באמת, האור מאיר בשווה, אבל... אז גם פה אותו דבר. זאת אומרת, למשפחה הזאת שהוא אמר, תחטוף את זה, זה בגלל שמבחינת ההתפתחות של המשפחות, אז משפחה א' היא הרבה פחות מפותחת ממשפחה ב'. ואם הציעו למשפחה א' את הבת של משפחה ב', אז תחטוף את זה. הוא לא אמר להם את זה, מה שאני אומר לך. ברור. אבל הוא אמר לו, תחטוף את זה, כי הם הרבה הרבה יותר מפותחים, אז זה יקדם אתכם מאוד, את הבן שלך. אבל המשפחה היא שהם הרבה יותר מפותחים, כלפי המשפחה א', אז הוא אמר, תברח מזה. זה ממש לא מתאים לך. זאת אומרת, למשפחה א', זה מאוד כדאי, למשפחה ב'. רגע, אבל הרבי חכם, אוקיי? הוא ברור שברגע שהוא אומר... מה יקרה בסוף? מה יקרה? מה יקרה פה? הוא נותן המלצה של בעצם, יש כאן התנגשות, כן. פיצוץ. זה ירדוף, זה יברח. נכון. ריב בקהילה. כן. מהומה בקהילה. כן. אז הנקודה היא שבאמת הוא כאילו, הוא זורק פה שתי פקודות מנוגדות, אבל השאלה מי יגבר, יכול להיות שזה שהוא אמר לו, תיקח את זה בשתי ידיים, יכול להיות שהוא יגבר בגלל שההשתוקקות והרצון שלו יהיו כל כך גדולים, שהם יאפילו ויתגברו על ההתנגדות של הצד השני. כששואלים אותו, הוא צריך לומר את האמת. אז הוא אומר את האמת, לזה זה מאוד כדאי, להוא זה לא כדאי. אבל השאלה מי יגבר פה? האם הכוח השלילי או הכוח החיובי? יכול להיות שהכוח החיובי יגבר פה. כי בזמן שמשפחה א' שומעת כזה דבר מהרבי, שזה מאוד מאוד כדאי, תחטוף את זה, אז הוא יגיד לעצמו, וואו, זה באמת כנראה משהו גדול. ואז הוא יפעיל פה גם הרבה תפילות והרבה סיבובים ומעגלים מפה ומשם. וכשמשפחה ב' תראה שהם הופכים את העולם בשביל זה, אז אולי הם יקנאו. נחמד, לא ציפיתי. כן, אז גם פה אתה מביא פה סיטואציה דומה, כאילו אותה שאלה, אם לעזוב את מקום העבודה הנוכחי ולעבור למקום העבודה ההוא, כאשר מקום העבודה הנוכחי הוא מאוד נחמד מבחינה חברתית, אבל אין אפשרות להתקדם, ומקום העבודה הוא יהיה קידום. אמור להיות קידום. אמור להיות קידום כמעט מיידי, אבל הוא לא יודע אם הוא יצליח שם מבחינה חברתית. ואז כשאתה בא לשאול את השאלה, אז המשיב צריך להתבונן על השואל. מי הוא השואל? זה שני שואלים שונים. ויכול להיות מאוד שלאחד הוא יגיד כן ולשני לא, בגלל שהכלים הם כלים שונים. אינדיבידואלית. כל אחד זה חומר אחר. יכול להיות שלמשל שואל א', הוא הרבה הרבה יותר, נקרא לזה חברתי, ובשבילו עדיף להישאר. ושואל ב' הוא לא כל כך חברתי, והוא יותר בעניין של קריירה, אז הוא יגיד לו לעבור. זה תלוי במצב הכלים. אני, מתוך כמה עשרות כבר לא מועטות של
כאלה שכתבו לי מה קרה להם בעקבות המפגש עם ששת הממדים, ולכן, וההמשך של זה לא שלי ולכן להפיץ, אז שוקל מתחבט עם תרגום לאנגלית. וזה הרבה זמן, זה לא מעט כסף. עכשיו, אין לי מושג, לא רק שאם יהיה לזה מחירות מוצלחות, אני אפילו לא יודע אם מול זר יקבל את זה, יחליט שהוא מוציא את זה לאור. כן. כלומר, זה להחליט על השקעה של זמן וכסף לא מבוטלים, בשביל הסיכוי של תפוצה יותר רחבה, יותר גדולה, מה שמושך אותי, מהנה אותי. והייתי בה, כן, לא ראוי, לא ראוי, ראוי, לא ראוי, לא ראוי. קודם כל, יש עניין של בינה מלאכותית היום, שהיא יכולה לקחת את הטקסטים ולתרגם אותם, היא עושה את זה די טוב. כמובן שאחר כך צריך לעשות ביקורת. אבל אל תרוג לי את הדילמה. בוא נשאר עם הדילמה הזאת שלי. בוא נגיד שאין בינה מלאכותית, שאני ניצב בפני, הסברתי את זה. להשקיע את הזמן ואת הכסף לתרגם באנגלית, שאין לי מושג אם יקרה או לא יקרה, כנגד לא להסתכן, לא להוציא את כספי המשפחה, לא להשקיע עכשיו שנה מהחיים או זמן דומה בכל מה שכרוך, ובזמן הזה לעשות דברים אחרים, כאילו. ואני, כן, לא, כן, לא, כן. אז אני אעשה תפילה ואתחבר, אבל אני לוקח את זה למקום של ההמלצה. כאילו, מה אתה היית ממליץ לי, או תגיד לי איך הקבלה הייתה באה ואומרת לי, טוב, כאילו, זה התפריט של איך להיעזר, איך להבין את עצמי. כן. יש כזה דבר, יש איזה מין מורה נבוכים כזה של איך להבין את עצמי, בעצם מה יותר חשוב לי, או מה נכון שיקרה. אני חושב שכל אחד צריך איזה סוג של קאוצ'ר, והקאוצ'ר יגיד כך, אם הנשמה האלוקית שלך היא יותר מגולה ויותר נוכחת, והמשמעות של המילים האלו נשמה אלוקית, זה מסוגלות של אהבה, יותר ויותר טהורה, נטולת אינטרסים. אז אם היא נוכחת, ואתה יודע שששת הממדים מביאים עזרה לאדם, אז בלי שום ספק שצריך להפיץ את זה, בכדי שתהיה עזרה לכולם. אבל אם הנשמה האלוקית היא לא כל כך נוכחת, ואין בך את המשיכה הזאת לעזור ולתת ולהעיר לאנשים אחרים, אז זה באמת באה שאלה בצורה חדה, אני צריך להשקיע שנה מהחיים, כספי המשפחה וכו'. ואז הייתי אומר לא. אז זה שוב תלוי בכלי. אוקיי. זה ולקראת תלוי סיום, במצב אז אני לא הכלי. יכול שלא להתפתות ולשאול, וספציפית, מה הרגשתך? הרגשתי שאתה צריך להוציא את זה. אוקיי. אני בתהליך. כן. כבוד הרב, גם ההרגשה שלך. כבוד הרב, תודה רבה. שמחה רבה. החכמתי, היה מעניין, ואני משוכנע שגם למאזינים שלנו. תודה רבה גם לך. מעניין מכל הכיוונים.